אנחנו נדבר היום על חדלות פירעון של יחידים, כי זה נושא המושב שלנו, אבל לידיעתכם, אני שמעתי חדלות פירעון של יחידים בשש שנים האחרונות בבית המשפט המחוזי בתל אביב. אממה, הכל עבר בעקבות החוק החדש, חוק חדלות פירעון ושיקום כלכלי, לבית המשפט השלום, וחלקו אפילו ללשכות ההוצאה לפועל. אז זה חשוב מאוד לדעת, אני מניחה ש... חלקכם יודעים את זה. חוק חדלות פירעון ושיקום כלכלי זה משהו חדש. הפקודה הקודמת, פקודת פשיטת רגל, היא הייתה נוסח חדש משנת תשמ"ג, 1900... תגידו, מה קורה לי? תשמ"ם, 1980, הלו. פקודת החברות, אני כבר נכנסת עכשיו לתחום של חברות, זה מתערבב לי ביחד. כן, היא מתשמ"ם 1980, והיא נשענת על אדנים של חקיקה בריטית, אפילו מ-1914, כן, כן, עד כדי כך. ולכן אני חושבת שאנחנו כולנו כישראלים גאים צריכים לברך על כניסתו לתוקף של חוק חדלות פירעון משנת 2018, משום שזה חקיקה ישראלית, ואנחנו בסך הכל חיים פה במדינת ישראל, וצריכים להתאים את עצמנו לתנאי הארץ ותושביה. אי אפשר להימלט מהבריטים. עכשיו, חוק חדלות פירעון הוא נושא את התאריך 2018, אבל הוא בעצם נכנס לתוקף ב-15 בספטמבר 2019. ולמה חיכו שנה וחצי מאז שהוא נחקק במרץ 18 ועד שהוא נכנס לתוקף בספטמבר 19? משום שהשינויים היו באמת מאוד מאוד מג'ורים, גם בתחום של דיני פשיטה, חדלות פירעון של יחידים, וגם בתחום של דיני חברות היו שינויים מהותיים והיה צריך להיערך לקראתם. בראש ובראשונה, כפי שרמזתי לכם בתחילת דבריי, זה העברת הסמכויות מבית המשפט המחוזי לבתי משפט שלום וללשכות ההוצאה לפועל, בחלק מהמקרים אפילו הקניית סמכויות למי שנקרא עד עתו הכנ"ר, כונס הנכסים הרשמי, והיום הוא נקרא הממונה על חדלות פירעון. והשינוי הזה מורגש בשטח. אני יודעת שלעורכי דין פעילים זה מאוד קשה, המעבר הזה. גם לנו במחוזי היה קשה להיפרד מהתחום הזה, הוא תחום מאוד אנושי ותחום מאוד רגיש ואפילו רגשי. ולכל זה יש גם משמעות מבחינת סדרי דין, מבחינת עומסי עבודה וניתובים, וגם עורכי הדין מרגישים, מספרים לי, שהם מרגישים את זה בשטח, שהעומסים בשלום הם אחרים וזה קשה להם. אבל מבחינה, בואו נראה מעבר לקטע של הפרוצדורה, בואו נראה מבחינה הפרוצדורה והעומסים ששופטי השלום והרשמים עובדים אחרת, אולי מבחינת העומסים שלהם, בואו נראה מבחינה מהותית חלו שינויים. אז אנחנו רואים שהרבה הלכות שניתנו לפי פקודת מעולה. תודה לך. אנחנו רואים שהרבה הלכות שניתנו לפי פקודת פשיטת רגל חלות גם בתקופת חוק חדלות פירעון ושיקום כלכלי. למשל, יש הלכה שנקראת אלקצצי. אלקצצי, מי שלא מכיר, לקח לי המון זמן ללמוד איך אומרים את זה. הלכת אלקצצי, זה הלכה שלפיה צריך להמתין תקופת צינון מוגדרת. על פי רוב בערך בסביבות שנה וחצי, יש שנתה, יש כאלה שהמהדרים לוקחים שנתיים, המקלים מאוד לקחו שנה, אבל בדרך כלל זה שנה וחצי, מיום שמסתיים הליך פשיטת רגל קודם ועד לפתיחת הליך חדש. וזה כדי שאנשים לא, זה לא יהיה מדיניות הדלת המסתובבת. אוקיי, ביטלו לי תהליך, סבבה, אני כבר פותח הליך חדש, הכל טוב. אבל ההלכה הזו שצריך להמתין לפחות שנה וחצי, אומצה על ידי בית המשפט העליון, גם בתקופת חוק חדלות פירעון. זה פסק דין של כבוד השופט דוד מינץ, הוא שופט מאוד מוביל בדיני חדלות פירעון, ובהסכמת כבוד השופטים עמית וסולברג. וזה, אם מראה המקום מעניין מישהו, זה ר.א.663/21, מנר נגד הממונה על חדלות פירעון. ויש גם חידוש משמעותי, שאם לא נקבעה תקופת צינון על ידי הערכאה שביטלה את ההליך הקודם, כי לפעמים כותבים, אוקיי, אני מבטל את ההליך, לפני שנה וחצי אי אפשר להגיש, ולפעמים לא כותבים, כותבים רק אני מבטל את ההליך. במקרה הזה, הממונה הוא זה שיקבע את אורכה של תקופת הצינון.
עוד דוגמה נוספת לזה שההליכים לפי חוק חדלות פירעון די יונקים את ההלכות שלהם מההלכות שהיו רווחות בפקודת פשיטת רגל, זה ערעור אזרחי 7375/18 גל נגד עורך דין בן ארצי. זה פסק, שוב פסק דין של השופט מינץ בהסכמת הנשיאה חיות והמשנה לנשיאה די היום השופט פוגלמן. הוא קובע שגם על עיקרון, גם על הליכי חדלות פירעון לפי חוק חדלות פירעון חולש העיקרון שקובע שחייב צריך לנהוג בתום לב, בתום לב, ולא לנצל לרעה את ההליכים על מנת ליהנות מחסד המחוקק. מה בכל זאת משתנה בחוק חדלות פירעון? השינוי שבהתחלה לפחות נראה כשינוי מאוד מהותי זה העמדה במרכז של תכלית שיקום החייב והחזרה שלו למעגל החיים הנורמטיביים. שימת לב על כך שהקשיים הכלכליים שהוא חווה זה לא בגלל שיש בו איזה פגם מוסרי או ערכי או כל פגם אחר, אלא בעצם מה שקרה לו זה תאונה כלכלית. זה לא עוד קין, זה לא סיבה לבושה, והמטרה נחזתה כל כך חשובה עד שלשם החוק התווסף הנושא של שיקום כלכלי גם לשמו של החוק. המחוקק הצהיר על זה כבר בשם, חדלות פירעון, לא חוק חדלות פירעון, אלא חדלות פירעון ושיקום כלכלי. חשוב לנו שהחייב יחזור לדרך של שיקום כלכלי. עכשיו, מהזווית שלי של שופטת שעוסקת בתחום, אני יכולה לומר לכם שהשיקום הכלכלי הוא באמת מאוד מאוד חשוב. אבל היום העניין הזה של שיקום כלכלי, יש פרקליטים שמשתמשים בזה גם לכיוון השני. זאת אומרת, הם אומרים, החייב הזה הוא לא אחד ששווה לשקם אותו. כי ההתנהלות שלו היא לא מצביעה על זה שהוא באמת רוצה שיקום כלכלי. הוא רוצה הפטר מהחובות שלו, ויאללה בלגן, כמו שאומרים. הוא לא באמת רוצה להשתקם. אז הנושא הזה של שיקום כלכלי שנועד לרווחת החייב, יכול להיות גם חרב פיפיות, ויכול, כלומר, הוא יכול לבוא גם לרעתו של החייב. אז קחו, צריך לקחת את זה בחשבון. אני אשאיר זמן לשאלות. חייבים שלא עומדים בדרישות ההליך, שלא עומדים בתשלומים, שלא מגישים דוחות, שמעלימים מידע וכו', נחשבים כחייבים שלא מוכיחים בהתנהלות שלהם זכאות לשיקום כלכלי, ולכן אין הצדק לגבש להם תוכנית פירעון או לתת להם הפטר. אז אם אנחנו נסכם את הנקודה הזו, מבחינת הפסיקה, החוק החדש נשען במידה רבה על המתווים שגובשו בתקופת הפקודה הוותיקה, פקודת פשיטת רגל, וזה נובע מכמה סיבות. גם, קודם כל, באמת אי אפשר במחי קולמוס לבטל הלכות של שנים רבות. זה בלתי אפשרי. אנחנו בכל זאת, יש איזו תשתית שהונחה לאורך שנים, ואנחנו תמידים משפטנים זזים לאט, נשענים הרבה מאוד על תקדימים קודמים. אבל עוד אלמנט, ואלמנט חשוב, אני שוב חוזרת לפרקטיקה. מי מתווה את ההלכות? בסופו של דבר, הלכות בפסיקה. בית המשפט העליון מתווה אותם. הדרך לבית המשפט העליון נהייתה ארוכה יותר. כששופט, אני יכולה לומר ללא כחל וסרק, ויושבים פה בקהל גם עורכי דין מנוסים שיכולים לאשר את זה, בית המשפט העליון, הדרך, בבתי משפט מחוזיים, נאמר, יש כמה וכמה בתי משפט מחוזיים ברחבי הארץ, יש לנו את תל אביב, את חיפה, את נצרת, את לוד, את ירושלים, באר שבע, שישה בתי משפט. ויכולים להיות שופטים שונים עם דעות שונות לגבי סוגיה מסוימת. אני זוכרת את פסק דין חליבה שיושב פה עורך דין ורדי שהיה שלו בבית משפט מחוזי תל אביב, והיה פסק דין סותר של השופט דונקלבלום לדעתי בבית המשפט שמואל, לא, מנדלבוים של השופט דונקלבלום היה, כן, בתקופה שהיו הששיות של השופט מנדלבוים בבית המשפט המחוזי בחיפה. הוא חשב אחרת. אם מישהו מהצדדים היה לוקח את אחד משני התיקים לעליון, הייתה נהיית לנו הלכה מחייבת. כיוון שלא נהייתה הלכה מחייבת, יש לנו בעצם שני פסקי דין סותרים של שני שופטים מחוזיים בבתי משפט שונים, לפעמים אפילו באותו בית משפט. אנחנו יודעים שיש את פסק הדין של לגבי תיקון מספר 4, אם אפשר להכיל אותו. אני קצת מסתבכת, עזבו, בואו נעזוב את זה. אפילו באותו בית משפט, מסתבכת מבחינה חברית, כי זה שני שופטים במחוזי תל אביב שכל אחד חושב אחרת, לא רוצה להגיד את זה. אבל יש דעות שונות גם באותו בית משפט. עכשיו, מהי ההלכה המחייבת? האם צודק, לדוגמה, השופט מאור,
כשהוא פוסק פלוני, או השופט מנדלבוים שהוא פוסק אלמוני, אנחנו לא יכולים לדעת את זה. רק בית המשפט העליון יכול לתת לנו הלכה מחייבת. ומהמחוזי לעליון הדרך היא קצרה, כן? אבל כשאנחנו מגיעים, כשכל הסמכויות ירדו לבית משפט שלום, שלא לדבר ירדו לרשמי הוצאה לפועל, הדרך נהיית יותר ארוכה. לא כל כך פשוט להגיש ערעור בגלגול שלישי, גם מבחינה כספית, בטח כשהלקוח הוא חייב הוצאה לפועל, או שהוא חייב שהפרוטה לא מצויה בכיסו, לממן את הערעור זה לא קל, וגם מבחינת בית המשפט עצמו. בית המשפט העליון, אתם מכירים את הלכת חניון חיפה? כן, חלקכם מכירים, אבל מי שלטובת מי שלא מכיר, אני אומרת, חניון חיפה, אומר, הלכה אומרת, אין סיבה לגלגול שלישי, שלום ולא להתראות, לכו מכאן. הם מסלקים את זה במהירות. לא מאפשרים לערעור להישמע. אנחנו אגב היינו, מספרת לכם סודות מהחדר, היינו בפגישה, יש מה שנקרא פגישות בין ערכאות, היינו בפגישה עם שופטי בית המשפט העליון, ישבה שם גם כבוד הנשיאה חיות, גם כבוד השופטת ענת ברון, וגם כבוד השופט דוד מינץ, המאור העליון של חדלות פירעון, ואני העליתי את זה בפניהם. אמרתי להם, בבקשה, אל תסלקו על בסיס חניון חיפה תיקים של חדלות פירעון, מפני שאנחנו זקוקים להנחה, להלכה מנחה. אז הם הנהנו והם אמרו, אנחנו נחשוב, אנחנו נשתדל, בואו נראה. בואו נראה, זה לא היה כוח מזמן, זה היה לפני זמן קצר יחסית, אז נחכה ונראה. ובכל מקרה, נכון להיום, רוב ההלכות של חדלות פירעון הן הלכות שמבוססות על דברים שנגזרו בבית המשפט העליון. אם שמתם לב, אני לא יודעת אם שמתם לב, אני שמתי לב כי עקבתי, שממש בשנה האחרונה לפני שפקודת פשיטת רגל עזבה אותנו וחוק חדלות פירעון נכנס לתוקף, התחילו המון פסקי דין בעליון על פשיטות רגל, דבר שלא היה קודם. ואמרתי לעצמי, אופה, הם מנסים לתפוס את ההלכות, לעצב את ההלכות לפני, מהר מהר לפני שיגמר. אז נראה. עכשיו לגבי החוק, חייבת לומר שאני מברכת עליו, אני שוב שמחה ואומרת, זה חוק ישראלי, אנחנו ישראלים, צריך שיהיה לנו חוק ישראלי ולא חוק מנדטורי. ופקודת פשיטת רגל שמבוססת על חקיקה בריטית שמגיעה בשורשי עד 1914, היא לא מתאימה למדינת ישראל של המאה ה-21. אבל למרות שהחוק החדש צעד כברת דרך לעומת החקיקה הקודמת, תסמני לי, אז המחוקק לעניות דעתי לא הלך עד הסוף, ויש כמה נושאים שהוא השאיר פתוחים וחבל. למה אני מתכוונת? בראש ובראשונה לנושא המזונות, אוקיי? לפי החוק הישן, פקודת פשיטת רגל, סעיף 64 בסוגריים א' בסוגריים 3, ההפטר לא יחול על חוב מזונות. והחקיקה הזו מצאה ביטוי גם בחוק חדלות פירעון, סעיף 175 בסוגריים א' בסוגריים 3. אותו דבר, 63 א' 3, 175 א' 3. הפטר לא יחול על חוק מזונות. עכשיו, לכאורה זה חוב מזונות. לכאורה זה מאוד ערכי. אישה זכאית למזונות, קטינים זכאים למזונות. אנחנו לא... כל ההפטר שאתה מקבל על המזונות, זה לא יעבוד. אבל זה קצת בעייתי. זה קצת בעייתי. למה? בגלל שיש אינטרסים של נושים. עכשיו, אנחנו יודעים שתביעות מזונות, יש כאלה שהם חמים. תוך כדי ההליך בתורר חוב מזונות. אבל אנחנו גם יודעים שיש מקרים שבהם נושת המזונות מגיעה מקץ שנים רבות, הילדים כבר גדלו, הם בני 30, הם בני 40, כל המזונות האלה כבר הוקלו ונאכלו, ואז היא באה עם חוב מזונות גדול מאוד, אסטרונומי, שנצבר לאורך שנים רבות, ואומרת, אני נושת מזונות, יש לי זכות קדימה, וההפטר לא יחול עליי. אנחנו גם יודעים שלפי חוק חדלות פירעון וגם לפי חוק פקודת פשיטת רגל, יש אפשרות לבית משפט של חדלות פירעון לקצוב את המזונות במהלך ההליך. למה הכוונה? שאם הכללים שחלים בבתי המשפט, הטריבונלים למשפחה, אומרים שהם צריכים להתחשב בנקודות מסוימות, כמו יכולת הסתכרות, או עולה אימו ואינה יורדת אימו, ו... פוטנציאל הסתכרות ולאו דווקא הסתכרות בפועל, לפי פקודת פשיטת רגל וחוק חדלות פירעון, אני לוקחת בחשבון אלמנטים נוספים, כמו זה שהבן אדם חייב המון כסף לעוד הרבה אנשים,
ואם המזונות יוכלו את הכל, אז הוא לא יוכל להחזיר לאנשים אחרים שגם יכולים להינזק כתוצאה מזה שהם לא יקבלו את מה שמגיע להם. ולכן יש פרוצדורה של קציבת מזונות בהליכי חדלות פירעון, ובדרך כלל אנחנו פוסקים פחות ממה שפוסקים בתי המשפט היהודיים למשפחה או לרבני, אנחנו פוסקים פחות. הדלתא, מה קורה? נאמר, בן אדם מתחייב לשלם X, ואני מחייבת אותו לשלם חצי X. מה קורה עם הדלתא? הוא משלם את החצי X שפסקתי לו. בואו נגיד דוגמה, משלם 3,000 שקל לחודש במקום 6,000. מה קורה עם הדלתא? הדלתא הזאת לא נעלמת. היא לא מתעיידת, היא נצברת ועומדת לו כמו הקרן קיימת לו לעולם הבא. אחרי ההפטר, כן, אחרי ההפטר, אופד, הוצאה לפועל דופקת לו בדלת, אדוני, אתה חייב עכשיו מאות אלפי שקלים, כי בגלל הדלתא. זה בעייתי. הדבר הזה, בעיניי, המחוקק היה צריך לטפל בו. שוב, אני נזהרת מלומר שצריך להפטיר חייב באופן מלא מחוב של דמי המזונות. זה לא ערכי, זה לא ראוי, זה לא נכון, ילדים צריכים לאכול וכולי. אבל צריך לקחת בחשבון גם את הנושים האחרים, וגם צריך לקחת בחשבון שאם האינטרס שלנו הוא באמת שיקום כלכלי, אז לתת לבן אדם הפטר ואז לתקוע אותו עם חוב מזונות אסטרונומי שנצבר גם במהלך ההליך, זה לא תקין. אני חושבת שהמחוקק היה צריך לטפל בזה. אגב, יש פסק דין של בית משפט מחוזי בתל אביב, שניתן עוד בתקופה הקדומה שאנחנו שמענו כערכה הראשונה את התיקים האלה, 42116-12-17, גנץ, נגד כונס הנכסים הרשמי, פסק דין מ-8.12.2019, ושם נקבע שיש לאפשר לחייב שעומד באופן מלא בדרישות של הליך פשיטת הרגל, והוא משלם את המזונות שנקצבו לו בהליך כסדרם, לפתוח דף חדש ולאפס ולעיין את הדלתא הזאת שנוצרה. טוב, אז הגישה לערכאות הייתה מאוד קלה, והם ניגשו באמת לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון דחה את הגישה הזו, התערב בפסק הדין וביטל אותו. השופטת יעל וילנר, אגב גם שופטת שנתנה הרבה מאוד פסקי דין לאחרונה בתחום של חדלות פירעון, והיא גם ישבה בזה בזמנו בחיפה עוד. פסק דין ריש עין א', 183/20, אורית גרון, זאת נושת המזונות, נגד אייל גנץ, פסק דין מ-21 לרביעי 2020. אתם רואים, הם לא חיכו הרבה זמן. פסק הדין היה מדצמבר 19, פסק הדין המעודכן היה מאפריל 20. ושם היא אמרה בפסקה 7, בית המשפט של פשיטת רגל כלל אינו מוסמך להפחית את חוב המזונות אשר נפסק בידי הערכאה המוסמכת לכך, להבדיל מלהקציב מזונות באופן זמני, וכולי וכולי. טוב, אני לא אצטט לכם את כל זה כדי שישאר לכם זמן שאלות, אבל בגדול היא אמרה, מה פתאום? אי אפשר להתערב. מי שאל מה ההבדל? כן, מה זאת אומרת? ההבדל הוא עקרוני, זה לא רק הבדל מין של מינוח. אם אני קוצבת מזונות לפי פקודת פשיטת רגל, זה לא מה שפסק בית המשפט לענייני משפחה או בית הדין הרבני. אם הערכאה שעוסקת בדיני, בזמני קראו לזה מעמד אישי, וואי, אני מרגישה כל כך בדיני משפחה, אוקיי? הערכאה של המשפחה פוסקת X לפי הכללים שלה. אתה יודע מה, בית משפט של חדלות פירעון פוסק 3/4X, כדי שיהיה לנו יותר קל, 3/4X לפי הכללים שלו, שלוקחים בחשבון גם אינטרסים של נושים וכו'. נשאר לנו רבע איקס לחודש. הרבע איקס הזה לחודש, בפריזמה של לא יודעת, 5 שנים לדוגמה שנמשכים הליכי חדלות פירעון, מצטבר לסכום גדול. החייב יוצא החוצה עם הפטר, ומחכה לו מיד בדלת, השוטר של ההוצאה לפועל, שבא לקחת אותו לכלא בגלל שיש לו חוב מזונות. ואמרה השופטת וילנר בפסק הדין, החוב הזה לא מתבטל. יש בית המשפט למשפחה, הוא זה שמוסמך לקבוע את דמי המזונות, הוא קבע, ההקלה שהחייב מקבל בתקופת חדלות הפירעון היא תקופה זמנית, היא הקלה זמנית רק לתקופת חדלות הפירעון, איך שזה נגמר, כל החוב הזה מתנפל עליו. וזו, סליחה גברתי, וזו לדעתי, מילה אלגנטית, תנו לי מילה אלגנטית, זו לדעתי החמצה של המחוקק שלא נדרש לזה.
כי כבוד השופטת וילנר, לפי מה שהיא אמרה, זה באמת עולה בקנה אחד עם הוראות החוק, סעיף 175א3 לחוק חדלות פירעון, לא משאיר לברירה אחרת, אלא לפסוק כך. אבל אם המחוקק היה מטפל בזה, והוא צריך לטפל בזה, זה היה נגמר אחרת. יש, ואני אתן לכם גם עוד דוגמה אחת אחרונה, מוטב תלת השופטת וילנר נתנה את זה בדן יחיד, שזה פחות, אתם יודעים. אבל בית המשפט העליון נדרש לזה גם במוטב תלתה, שלושה שופטים בפרשת בעם 2255/19, פלוני נגד פלונית, נו טוב, כל פסקי דין במשפחה זה פלוני, נורא קל. פסק דין מפברואר 2020, ושם נקבע שאין באי הגשת בקשת הקצבה, לפי סעיף 128 לפקודת פשיטת רגל, כדי לגרוע מזכותם של הזכאים למזונות, לגבות את סכום הכסף שהיה נפסק עבורם אם בקשה זו הייתה מוגשת. אני שוב, אני אסביר במילים פשוטות. באותו מקרה, פלוני היה בהליכי פשיטת רגל. פלונית, האימא של הקטינים, לא הגישה בקשה לקציבת מזונות. ישבה בשקט וחיכתה עד שיגמר ההליך. נגמר ההליך והיא באה לחייב, לבעלה לשעבר, אדוני, תשלם. אז הוא אמר, את לא הגשת בקשה בכלל לקציבת מזונות. אז מה? אני לא חייב לך. אומר בית המשפט העליון, זה שהיא לא הגישה בקשה לקציבת מזונות במהלך ההליך, זה לא מפקיע את החוב. זה לא מעיין את החוב. ושוב, אני רוצה להיות זהירה. מזונות זה דבר מאוד רגיש. מזונות של ילדים, מזונות... זה החינוך של הדור הבא. זה חשוב מאוד. אני לא אומרת שצריך לבטל ולעיין את זה כליל. אבל קציבת... אני חושבת שהמחוקק צריך... היה לתת את דעתו על זה, ואני מקווה שהוא עוד ייתן את דעתו על זה. כי כרגע הוא עשה את החוק, הוא יצא לדרך, חוק טוב, הכל טוב, אבל יש מקום לפיינטיונינג. יש לי עוד המון הערות, אבל אני חושבת שזמננו תם, גבירתי? כן. שאלות? גבירתי, בבקשה. כן, זה די מורכב. אני גם חייבת לומר לכם שהמחוקק הישראלי... וזה דווקא לזכותו, למעט בחוקי הפונדקאות שהם הכי, הכי מתקדמים בעולם שיש לנו בישראל, אז המחוקק הישראלי הוא מאוד זהיר, זה דווקא טוב, ובמיוחד הוא נזהר מלהיכנס לדיני משפחה, שזה תחום שיש בו רגישויות לא רק משפטיות. אין לי מה להוסיף על הדברים שנאמרו כעת. יש שאלות נוספות? טוב, אז אתם רוצים לשמוע קצת על ריביות, על כנסות, על אגרות, יש לי עוד המון נושאים סקסיים לדבר עליהם, אבל אין כמו ארנונה. אבל אולי נשמור על זה לפעם הבאה. תודה רבה לכם, תודה.